Guys, I want to say some word for the fathers in Israel. I say words in Hebrew. חברים יקרים, שבת שלום. אנו מיצג אומנותי ישראלי, האבות בכתום, הגענו לעיר קלן שבגרמניה לשיתוף פעולה חברתי עם האבות הגרמניים שבראשם עומד חברנו ואבא הרטמוט וולטרס מארגון דיימו. מיצג אבות בכתום מתקבל באהבה לאלפי אנשים בישראל וכעת גם בגרמניה. המיצג האומנותי אבות בכתום שמדבר בשם השוויון הגיע כדי לפתוח שיח מונה לשוויון חברתי, ערכי, בגידול ילדינו בשם ההורות השוויונית והשווה. האבות בכתום שאומצו על ידי אבות בגרמניה מבקשים לבטל את האפליה המגדרית שקיימת בחברה ומבקשים לצקת שוויון רוחבי בכל רחבי החברה. המיצג משקף נאמנה את המצב החברתי שדורש שינוי חקיקתי בשל אפליה ובשל המגדריות וחוסר השוויון שקיים בחברתנו. החברים האבות בגרמניה הזמינו אותנו מחבקים באהבה את ערכי היסוד שלנו שיוצאים כנגד הניכור ההורי שקיים במדינתנו וגם כאן בגרמניה. אלפי אבות בארץ ובעולם הפכו שקופים כשהם נכנסים להליכים משפטיים שקשורים לתא המשפחתי וגובים מהם מחיר נפשי שהגיע במדינתנו עד לכדי התאבדויותיהם של מאות אבות ישראלים בשנה. הוא מצב כלכלי רעוע, מציאות שחייבת להיפסק. מסתבר שהחברה בגרמניה מאוד דומה לחברה בישראל ואנו מתחילים שיתוף פעולה בונה על ידי הרצאות, הסברים ועדכונים משפטיים וחברתיים וביקורים הדדיים. בימים אלה נבנה צורך וערך בקידום מעמד הגברים כערך לשוויון ותיקון עוול של שנים נגד המגדר הגברי. אנו מיצג האבות בכתום משקפים חברה שסועה ומבקשים לתקן עוול של שנים על ידי חקיקה, פסיקה, ערכי מוסר ואנושיות כשטובת ילדינו בראש סולם העדיפויות. אנו מאמינים גם כאן בארץ וגם פה בגרמניה שכל הנושא הטעון הזה הינו דיני נפשות, וכדי למגר תופעות של אלימות, תלונות שווא ומתן עדויות שקר בבית המשפט מחייב את החברה בהסתכלות מעמיקה כדי לבנות את דור ילדינו למציאות בטוחה ומכבדת. אנו